שלום חברים, היום נלמד על זוויות מתאימות ומתחלפות בין ישרים מקבילים. זה חומר שנלמד בדרך כלל בכיתות ח', אבל הוא משמש אותנו עד הבגרות. אז פתיח ומתחילים. נתחיל בזוויות מתאימות, לפי שיטת המיקום. מה אומרת שיטת המיקום? בואו נסתכל על הסרטוט הבא. אנחנו רואים ש-A ו-B הם ישרים מקבילים, כאשר האדום הוא הישר החותך אותם. כעת נוצרו לי מספר זוויות. אנחנו נדבר על זוויות מתאימות קודם כל, בשיטת המיקום. אם אנחנו רואים פה את ה-X ממוקם בצד שמאל לישר החותך, שזה האדום, ומעל לישר A. הזווית המתאימה לו צריכה להיות באותו מיקום ביחס לישר השני, ל-B. כלומר, אם ה-X המקורי הוא בצד שמאל החותך, גם הזווית המתאימה תהיה בצד שמאל החותך. אם הוא מעל ישר A, אז השנייה תהיה מעל ישר B. כלומר, זאת המתאימה. אז אני חוזר על זה, שיטת המיקום היא אותו המיקום בדיוק. מצד שמאל הוא מעל הישר. בפעם הראשונה יש לנו את הישר שקיבלנו, במקרה הזה A, ובפעם השנייה מעל הישר השני שזה B. בואו נסכם את שיטת המיקום לגבי זוויות מתאימות. אני קורא לזה מתאימות במיקום. אם הזווית המקורית נמצאת מימין לחותך ומתחת למקביל, אז מה תהיה הזווית החדשה? היא גם תהיה מימין לחותך ומתחת למקביל. אבל פה זה המקביל הראשון וזה המקביל השני. לכן שיטת המיקום מאוד עוזרת, כי המיקום הוא מדויק ומתאים. בואו נעבור לזוויות מתחלפות. בזוויות מתחלפות, שיטת המיקום גם היא עוזרת לנו מאוד, אבל המיקום פה מתחלף כשם הזוויות. בואו נראה את זה לפי הסרטוט הבא. ה-X נמצא לנו מצד שמאל של החותך ומעל לישר A. הזווית המתחלפת תהיה במיקום ההפוך לזה. אם בראשון זה מצד שמאל לחותך, אז השנייה תהיה מצד ימין של החותך, אבל פה היא הייתה מעל הישר, פה היא תהיה מתחת לישר השני. כלומר, פה תהיה X. שימו לב איך המיקום מתחלף. אם במקורי למשל יש לנו מימין לחותך, אבל מתחת למקביל, מה תהיה הזווית המתחלפת המתאימה לה? אז פה היא תהיה משמאל לחותך ומעל למקביל. זה בדיוק ההפוך. אל תשכחו שפה מדובר במקביל אחד ופה זה המקביל השני. לכן הזוויות נקראות בין ישרים מקבילים, כי פעם משתמשים בישר מקביל אחד ובפעם השנייה במקביל השני. אלמד אתכם שיטה נוספת לזוויות מתחלפות. אני קורא לה שיטת המסלול, כי אני נותן לכם פשוט מסלול ישיר למתחלפות. בואו ניקח למשל את X. אני רוצה לדעת מי המתחלפת שלה. אז כמו שרשמתי פה למטה, זווית מתחלפת למעשה אפשר לקרוא לה גם מתאימה קודקודית. בואו נסתכל על ה-X. אם ה-X ממוקם פה, המתאימה שלו היא זאת. ואז הקודקודית שלה היא זאת. זוויות קודקודיות הן בעלות קודקוד משותף. לכן שתי אלו קודקודיות שוות. ובסופו של דבר, ה-X הזה וה-X המקורי הם המתחלפות במסלול של מתאימה קודקודית. זו הדרך. בואו ניקח את Y. נעשה בדיוק
את אותו הדבר. נמצא את המתחלפת של y בשיטת המסלול. אנחנו נחפש מי המתאימה ל-y, אז זאת המתאימה ל-y, ומי הקודקודית שלה, של ה-y שמצאנו, זאת הקודקודית. ולכן ה-y הזאת והזאת הן הזוויות המתחלפות בשיטת המסלול. שיטה נוספת ומאוד נחמדה של זוויות מתחלפות היא שיטת ה-9. שימו לב לסדר של המספרים שרשמתי. 1, 2, 3, 4, זה נמצא בסדר הזה, בכיוון השעון. 5, 6, 7, 8 נמצא כנגד כיוון השעון. למה רשמתי דווקא בצורה הזאת? שימו לב. אם אני רוצה את המתחלפת של 1, אני צריך לראות מי משלימה את 1 ל-9. 1 ועוד 8 נותנת לנו 9. לכן 1 ו-8 הן זוויות מתחלפות שוות. בואו ניקח את 3 למשל. מי משלימה את 3 ל-9? 3 ועוד 6 כמובן. ולכן 3 ו-6 זוויות מתחלפות. בואו נראה אתכם. מי המתחלפת של 2? אז כמובן ש7 היא המתחלפת, כי 2 ועוד 7 זה 9. אז היום למדנו על מציאת זוויות מתאימות שוות בין ישרים מקבילים לפי שיטת המיקום. וגם זוויות מתחלפות לפי שיטת המיקום ובמספר שיטות נוספות. הצטרפו אליי לערוץ לסרטונים נוספים ושיהיה לכם אחלה יום.